היי חברים, מה שלומכם? אז היום אנחנו נדבר על אפליקציות, 4 אפליקציות שהן סופר שוות ויעילות בקנווה. זה יהיה רק החלק הראשון שלנו, אני בהמשך אעשה לנו עוד סרטונים על עוד אפליקציות שוות שמצאתי בקנווה, אבל כדי לא להעמיס עלינו יותר מדי, בחרתי בסרטון הזה ב4 אפליקציות, שממש אנחנו נעבור אחד אחד ונראה לכם איך הן עובדות ובמה הן יכולות להועיל לנו. אז יאללה, בלי יותר מדי דיבורים, בואו נתחיל. טוב חברים, אז אנחנו נתחיל עם האפליקציה הראשונה שאני רוצה להראות לכם, קוראים לה מדיה קסם. אז מה שאנחנו הולכים פה מצד ימין לחנות האפליקציות שלנו בקנווה, ואנחנו גוללים ללמטה, והיא ממש פה בהתחלה, היא נמצאת באפליקציות הפופולריות. אז אנחנו פשוט לוחצים. יש תמונות ויש סרטונים, סרטונים כמו ששמתם לב יהיה בקרוב הם יפתחו את האפליקציה הזאת לסרטונים. כרגע רק התמונות פתוחות, ומה שזה עושה זה בעצם בא מעולם ה-AI, אנחנו פשוט רושמים פה איזושהי שורה ואיזה סגנון אנחנו רוצים שהוא ייבא לנו אותה, והוא פשוט ייצור את התמונה הזאת. למטה גם יש לנו יחס רוחב גובה, בואו ננסה לאט לאט ונראה איך זה עושה לנו את זה. אז נגיד אני רוצה עכשיו תמונה, סתם אני ארשום, נגיד כלב אוכל אבטיח בים, אוקיי? ואני רוצה את זה בסגנון, בואו נעשה צבעי מים, נראה לי חמוד, ואני רוצה שזה יהיה מרובע. עכשיו אנחנו נעשה לו יצירת התמונה ונראה איך הוא עושה לנו את זה. אוקיי, אז תהיו קצת סבלניים איתו, כי הוא לוקח לו זמן ליצור את זה, זה בכל זאת תמונות מומצאות. אז אני לא כל כך אהבתי את הדוגמאות שהוא נתן לי, אולי זה, אבל לא, גם לא יותר מדי, אבל יכול להיות בגלל שבחרתי בצבעי מים, שזה טיפה תמונות בסגנון אחר. בואו נראה אותו בתמונה רגילה. נעשה יצירה מחדש, והוא פשוט יחשוב על זה שוב ויביא לנו עוד 4 תמונות. אוקיי, אז מה שהוא עשה, הוא פשוט לקח כנראה איזושהי תמונה של כלבים בים, שם להם כזה קרוב לפה את האבטיח. אם זה מספק, משהו יכול להשתמש בזה. אתם יכולים להמשיך פה וליצור. בוא נרשום ילדים משחקים כדורגל ביער, אוקיי? או שנעשה לו בפארק, יותר מעניין. ועכשיו אני רוצה, בוא נבחר בסגנון אחר. מה זה אנימה? האמת שאני אישית לא מכירה, אבל בואו נראה ביחד איזה תמונות זה ייתן לי. טוב, אז תראו מה הוא נתן לי. הוא נתן לי דווקא תמונות ממש יפות, מצוירות כאלה. אני מבינה שהאנימה זה סוג מצויר, אני לא הכרתי את זה לפני. דווקא תמונות יפות. בואו נראה עכשיו את הסוג של האנימה. נרשום לו חתול קופץ נכתוב לו חתול יושב על נדנדה. בסגנון אותו דבר אנימה, ונראה עכשיו מה הוא ייתן לי. טוב, האמת שהסגנון של האנימה מאוד מוצא חן בעיניי, זה סגנון מצויר כזה, תראו את זה, זה חמוד, גם זה חמוד. פה אני לא יודעת מה הוא עשה עם הרגליים שלו, כנראה הוא ניסה שכאילו החתול יישב בצורה מסוימת, אבל לא הצליח לו. אבל בסדר, מגניב, בוא נגיד נבחר את התמונה שאנחנו רוצים, והיא ממש תהיה לנו תמונה לכל דבר, אתם יכולים להוסיף אותה לכל שימוש שתרצו, אתם יכולים גם לערוך אותה, ממש לשחק לה עם הבהירות, אתם רואים, נגיד נעשה אותה יותר כהה, או עם הניגודיות, לתת לה קצת יותר צבעים, להגדיל אותה לדוגמה. אז זהו, זה האפליקציה של מדיית קסם. אם יש תמונה שאתם רוצים, שהיא באמת לא מופיעה באוסף תמונות של קנווה, אני מציעה לכם לבוא לפה, לרשום מה שאתם מחפשים, ותהיו איתו סבלניים ותנסו למצוא פה מה שאתם מחפשים.
בואו נמשיך. טוב, אז האפליקציה הבאה שלנו, בעצם בתוך 2 איחדתי 2 אפליקציות, כי הן אפליקציות מאוד מאוד קצרות, אין יותר מדי מה להסביר שמה, אז ככה נתתי לכם עוד אחת אקסטרה. אפליקציה אחת קוראים לה אימוג'י, אז שוב זה באפליקציות, לדעתי אתם יכולים לרשום פה אימוג'י, והנה, יש לנו פה את אפליקציית אימוג'י. בעצם אני לא יודעת לאיזה צורך אתם תצטרכו, אבל יש לכם פה את כל האימוג'ים שיש לנו, כמו בוואטסאפ שאנחנו משתמשים, אז אתם יכולים להוסיף מפה את האפליקציות הספציפיות כמו בוואטסאפ, אז זה מאוד מאוד קל וככה נחמד להוסיף. והאפליקציה שנייה שאני רוצה להראות לכם זה אפליקציית ברנד. בואו נמחוק רגע את זה. אפליקציית ברנד נמצאת, הנה פה למעלה, זה ברנד פאץ'. אנחנו פשוט לוחצים עליה, עושים פתח, והיא פשוט, זה חיפושים אחרונים שעשיתי. ברנד זה בעצם המותג. נגיד אתם רוצים עכשיו להוסיף איזושהי תמונה של חברה מסוימת, נגיד אני עשיתי פה אדידס או יוטיוב, בואו נרשום לדוגמה גוגל. אז אתם רושמים פה גוגל, ואתם רואים, הוא מביא לכם כל מיני תמונות שקשורות לחברה הזאת. אז יש לנו את הגוגל בצורה כזאת, אתם באמת יכולים ללחוץ וזה יתווסף לכם. אם יש לכם איזה מצגת שאתם רוצים לדבר על חברות, אז זה מאוד נחמד. איזה עוד חברה? בואו נראה לכם את אדידס שחיפשתי אותה מקודם. נגיד אתם כותבים פה אדידס, והנה יש פה כל מיני סמלים של אותו מותג, יש אדידס סמל שלהם כזה, יש עם כיתוב אדידס, יש אדידס ככה, בלבן, בשחור, כל מיני דברים. בואו נראה לכם גם את יוטיוב שראיתי מקודם, אתם רואים גם ליוטיוב יש כל מיני סימנים כאלה ואחרים, יש לנו גם את פייסבוק כמובן, והנה אתם רואים יש את הפייסבוק העגול, יש את הפייסבוק שרשום ממש פייסבוק, יש שחור, לבן, אפור, כל מיני דברים. עכשיו ביחד איתכם אני רואה גם שרשום פה, אוקיי, זה הקלר וזה התמונות, אוקיי, זה פחות קריטי לנו, אני רוצה יותר להראות לכם אם אתם רוצים להוסיף למצגות שלכם או לאן שאתם צריכים כל מיני מותגים של חברות והסמלים שלהם, אז זה משהו מאוד מאוד חמוד. בואו נמשיך הלאה. אוקיי, אז האפליקציה השלישית שלנו היא נקראת מוקאפ. מוקאפ גם היא נמצאת לדעתי פה בהתחלה, הנה מוקאפס. בעצם מה זה מוקאפ? זה נגיד, בואו נעשה לכם משהו מהעולם שלי, נגיד אם יש לי פה בהעלאות איזשהו הזמנה שיצרתי, סתם ניקח את ההזמנה הזאת, הזמנה אפילו הכי פשוטה, אוקיי? ואני רוצה להציג אותה לאנשים בצורה מסוימת. מה זה אומר? בואו אני אראה לכם, הולכים לאפליקציות, לוחצים על המוקאפס, ואתם רואים, הוא פשוט נותן לכם כל מיני תמונות שאתם תוכלו להכניס את המסמך שלכם או את התמונה שלכם, והוא ממש ישתול את זה בפנים. יכול להיות, יש פה כל מיני פופולריים, בואו נראה מה זה באמת אומר, על בקבוקים ועל קריות ובסוג כזה של פלאפון, ונעשה נגיד פלאפון. אוקיי, הוספתי את הפלאפון, בואו נגדיל את זה, זה המוקאפ, אוקיי? עכשיו אני רוצה להכניס את ההזמנה שלי שהיא תיראה בתוך הפלאפון. אז אני פשוט גוררת את זה לתוך הטלפון, וממש תוך כמה שניות הוא יציג לנו את זה. אתם רואים איך ההזמנה נראית כאילו היא בתוך הטלפון. אוקיי? בואו נראה עוד אחד כזה. אני אלך רגע להעלאות, ואני אלך סתם לאיזה משהו שהכנתי, נגיד זה בת מצווה, הולכת למוקאפ, אוקיי, ויש לי פה הצגה, אז פופולר עשינו, יש פה בטלפון חכם, בהדפסה על דברים, על בגדים, אם אתם רוצים ליצור איזשהו בגד, וככה להציג לכם, לראות ויזואלית איך זה נראה, אז אתם פשוט שמים את זה בתוך הבגדים.
אם זה בתוך מחשבים, אם זה בפריים, אם אתם רוצים להציג את התמונה שלכם באיזה פריים חמוד, אז זה גם אופציה. בית וסגנון, יש פה תיקים וקריות כמו שראינו, מחזיק מפתחות. בואו נראה, אני רוצה להראות לכם, בואו נראה בקומפיוטר איך זה נראה, כי אני רוצה להציג לכם הזמנה לבת מצווה. עכשיו, בגלל שההזמנה שלי מוערכת, אז מן הסתם אני לא יכולה לשים את זה ככה. אני רוצה, כי זה יהיה יותר מדי מעוות, אוקיי? אז במחשבה שנייה מחשב זה לא כזה טוב, אבל בואו נראה אם אני אשים את זה על, בואו נראה על פריימים. נגיד בפריימים, איזה פריים אני אשים את זה? רגע, בואו נחפש משהו יפה. לא פריים כזה, בואו נלך עוד הפעם לטלפון סלולרי, ונראה, הנה אפילו יש לי כזה עם יד. הנה כזה נגיד על מחשב, בואו נראה. שמה את זה, אוקיי, גוררת את ההזמנה לתוך המוקאפ שלי, ותנו לו כמה שניות ותראו איך הוא מזין. הוא נכנס לי לפה. רגע, שנייה. איפה פשוט עשיתי קונטרול Z וביטלתי את זה. בואו נציג את זה עוד הפעם. נכניס את זה לפה. הנה, אתם רואים? אז עכשיו הוא פשוט הציג לי את זה בצורה כזאת. התמונה שבחרתי עם המחשב והכל פשוט הכניס לי את ההזמנה בדיוק באותו פריים שרציתי. אז אני מציעה לכם להיכנס, לראות, לשחק שם, זה מאוד מאוד נחמד. וזהו, בואו נמשיך לאפליקציה הבאה. אוקיי חברים, אז לפני שאנחנו נגיע לאפליקציה האחרונה שהיא באמת מאוד מאוד מיוחדת, אני מזכירה לכם, אם לא נרשמתם עדיין לערוץ, תירשמו ותפעילו את הפעמון, כי אני מעלה הרבה סרטוני הדרכה מאוד מאוד טובים ויעילים, ואני רוצה שתקבלו התראה כל פעם שאני אעלה אותם כדי שלא תפספסו. ואם נהניתם, אם יש לכם שאלות על אחת האפליקציות, אני אשמח שתרשמו לי בתגובות, אני באמת משתדלת מאוד לענות לכולם. זהו, יאללה, בואו נמשיך. טוב חברים, אז האפליקציה האחרונה והבאמת מיוחדת ומטורפת שראיתי ואמרתי שאני חייבת להראות לכם את זה, נראה לי שהרבה מכם הולכים להשתמש בזה, זה נקראת אפליקציית AI Presenters. אז בואו באפליקציות, זה מופיע עם התמונה של האדם הזה, ומה שזה עושה, אתם פשוט בוחרים פה, בואו נראה לכם ישר בעברית, לא באמת, אם אתם רוצים לבחור את התמונה כאילו של האדם, אז זה סבבה, את הרקע של התמונה שלו. בואו נראה לכם קודם כל בעברית. נגיד אם אני ארשום פה, Hello my friends, how are you? האפליקציה הזאת בעצם, אתם בוחרים את הכל, והיא בעצם אומרת את מה שאתם תכתבו לה. אז נגיד אם נשאיר את זה על השפה של האנגלית, יש לנו פה אופציה לבחור כל מיני סוגי וויסים. אתם פשוט נגיד סתם ננסה את אשלי לדוגמה, נעשה preview speech. בואו נראה. Hello my friends. How are you? אוקיי, בואו נראה את ג'ני. Hello my friends. How are you? מגניב, ואם אתם כותבים, יש לכם עד 8,000 תווים להכניס בתיבה הזאת, והם פשוט ידברו את זה. בואו נראה לכם בעברית, ראיתי שיש את זה גם בעברית, שזה דבר שהוא מעולה למי שעושה מצגות או דברים לילדים ורוצה ככה להכניס את זה. בואו נמצא רק דקה את השפה העברית. אוקיי, אז בעברית יש לנו את הילה ואברי, שזה גבר ואישה. נגיד בוא נבחר את האישה, ופה מן הסתם נכניס לו טקסט בעברית. נגיד נרשום, שלום חברים שלי, מה שלומכם היום? בואו נראה את זה. שלום חברים שלי. מה שלומכם היום? מגניב. בואו רגע נגביה את ה-voice, בואו נשמיע לכם את זה עוד הפעם. שלום חברים שלי.
מה שלומכם היום? מגניב. בואו נראה את זה של הגבר. שלום חברים שלי, מה שלומכם היום? יפה. ואתם יכולים בעצם להכניס את זה, לעשות פה Generate Presenters, להכניס את זה לפה. כרגע זה לא ייתן לי, כי אני אצטרך להתחבר ממש לאפליקציה. מתחברים לזה באמצעות הג'ימייל שלכם או כל אימייל אחר. לי פחות יש צורך בזה, אני לא אוהבת סתם להתחבר לכל מיני אפליקציות, כי זה שולח לי אחר כך הרבה מיילים, אבל מי שבאמת צריך את זה, זה שווה. אתם פשוט תשימו את זה כאן, וזה ככה ידובב את המצגת שלכם, ואתם תוכלו להכניס פה כל מיני קטעי אודיו כאלה שמישהו אחר אומר. מה שעוד מיוחד פה זה שאתם יכולים באמת גם להוסיף קטעי וידאו מהמחשב שלכם, ואז בעצם לשתול את זה פה, ובעצם הוא ידובב את הקטע האודיו הזה. אז אני ממליצה לכם להיכנס ולנסות. דרך אגב, אני רואה שיש פה, אתם יכולים להכניס פה mp3, WAV, לא, האמת שהכי no background noise, תשתדלו שלא יהיה לכם רעשי רקע, שזה יהיה איזה משהו נקי, קטע קול נקי, כדי שיוכל באמת לתרגם את זה עם הוויס שלו בצורה טובה, ושזה יהיה עד 5 מגה, כן? תשימו לב לכל הדברים האלה. אז ככה מאוד מאוד מגניב, אני שמחה שיש את זה גם בעברית, הרבה אפליקציות פה אין בעברית, ולאט לאט הם משתדרגים כמובן, אז מי שצריך את זה לעבודה עם הצגות, עם ילדים, משרד החינוך, לא יודעת במה, פשוט בואו ותנסו את זה, זה אחלה דבר. זהו חברים, אז אלו 4 האפליקציות שראיתי לנכון להתחיל איתם את סדרת הדרכות. אני מזכירה לכם שבהמשך אני אעלה לכם עוד סרטונים על עוד אפליקציות טובות ושוות, יש למה לחכות. אז היום דיברנו על ה-AI Presenters, שזה ה-AI שבעצם עם הקול, שאתם בוחרים את הקול, והוא פשוט מדובב את הקטעים. האפליקציה השלישית שדיברנו עליה, זה היה המוקאפים, שאתם פשוט שותלים את התמונה שלכם, כל תמונה שתרצו, בתוך מוקאפ מסוים, לפי בחירתכם. האפליקציות שהיה לנו במספר 2 זה האימוג'י שהיה אפשר להוסיף כמו בוואטסאפ, ושל הברנד שזה כל הלוגויים של כל מיני חברות מסוימות, והאפליקציה הראשונה זה היה מדיה קסם, שבעצם נתנו לו תיאור מסוים של תמונה, בחרנו את הסגנון, ופשוט הוא הביא לנו 4 אפשרויות לבחור מתוכם, וכמובן שאתם יכולים לחזור על זה שוב ושוב ולשחק עם זה. זהו, אז אני מקווה מאוד שנהניתם היום. אם כן, אני אשמח שתפרגנו לי בלייק, ואל תשכחו להירשם לערוץ לעוד סרטוני הדרכה טובים ומועילים, וניפגש בסרטון הבא. ביי, להתראות.